טוב, בינתיים רמי פורטיס הגיע לאולפן וכמעט בזבזנו את כל השאלות בשיחה בין השירים, אז עכשיו אנחנו עוברים לרעיון באמת, והדבר הראשון שחשבתי עליו, כי באמת המשולש זה משהו אחר לגמרי. הוא, איך שאני רואה את זה משקף איזו התבגרות, אבל מה זה חשוב איך אני רואה אותו, איך אתה רואה אותו? זה משקף התבגרות, זה ברור שזה משקף, וזה גם היה תהליך, תהליך הכתיבה היה די מרתק, מפני שהכנסתי למין מצב שנקרא, יש לאומנים שנקרא היפומניה, מהבוקר אחרי הריצה ועד הלילה הייתי יושב ומקליט וכותב וכותב ומקליט כל יום במשך שנה כמעט, וזו גם פעם ראשונה שלא השמעתי את החומרים לאף אחד, אפילו לא לחברים שמנגנים איתי. ו... איך אתה יכול לא להשמיע לחברים לא התאפקתי, זה עברתי, אני עבר, מי שכן שמע זה המשפחה הקרובה, הם עושים לי ככה או ככה והייתי יודע, ומה שהיה נחמד מאוד זה שזה הגיע למצב שהגעתי לאולפן ואמרתי, אוקיי, הנה החומר, והם הסתכלו עליי ואמרו לי, אתה משוגע. היה הרבה חומר. בעצם אם המצב הזה היה נמשך היו יכולים לצאת במארז אחד עשרה משושה, אבל זהו, ואנחנו הקלטנו, וזה היה באמת גם מה שהיה נורא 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 נעים וריגש אותי בהקלטות, ובעצם הוביל לאיזה מין מהלך שמעולם לא חוויתי קודם, וכבר הייתי באולפנים בארץ ובעולם, זה שהאנשים שנגנו איתי נכנסו לאיפה שאני הייתי, ממש, זה היה אפילו בלתי מתקבל על הדעת, למה כל אחד סוחב על עצמו את עצמו, ואצל אומנים זה לא פשוט, ובעצם עשינו התבגרות משותפת, אני והלהקה שלי, ומי שהחליט שהתקליט הזה יהיה משולש, זה בכלל לא אנחנו, זה היה שוקי וייס המנהל שלי, שאמרתי לו, תשמע שוקי, אני, אתה יודע, לא היה לי נעים, כאילו לא מוציאים היום דיסקים, אז שלושה בכלל אף אחד לא מוציא. הוא אמר לי, בסדר, אז נוציא שלושה. והקהל מכיר מהר מאוד את השירים. כן, אני חושבת שלהוציא משולש זו הייתה אחת ההחלטות היותר טובות, בייחוד שנחשפנו סוף סוף לחימוש נגיגי. אוקיי, שזה אני כבר אמרתי לך שזה יגרור שאלות. ברור, כמובן שיש איזשהו ביקורת על הכותל המערבי, אני הצלחתי לקלוט שם עם הקיר הכחול, אבל מה, מאיפה זה בא כל הישן חדש הזה? זה התחיל בתור הלצה. הלכתי לקחת את הילדה שלי לפני איזה שבע שנים מבית הספר, ובדרך היה לי משעמם. בכפר הלכתי והמצאתי שמות. השם הראשון שהמצאתי היה חצוציאן, בכלל לא חיבוש לי גיגי. ואמרתי, אהלה חצוציאן, מי זה וזה? והתחלתי לעשות תסריטים בראש, מי הוא ומה ומה. האמת היא שזה התגלגל, זה לא קרה ביום, ו... יום אחד קראתי לבן שלי חימוש נגיגי בטעות, זה ברח לי בפה, הוא הסתכל עליי בתנאי, אתה אוהב הבן שלך, שואב אבק מוזר? לא, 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 הוא היה רק המודל, הוא לא השתמשתי בו אחר כך יותר, הוא אמר לי, מה זה? אני בעצמי הייתי מופתע מפני שלא עוזב, ובאותו רגע, זה היה בתקופת על המשמרת, יותר מאוחר זה הגיע לזמן, זה כבר כמה שנים טובות, ועל המשמרת היינו נוסעים להופעות, והיה לפעמים סתם יושבים ומשעמם, אז פשוט כל נסיעה היה פרק נוסף של חימוש נגיגי, ותוך כדי זה זה נכתב ונהיה סיפור. עכשיו לגבי הסיפור עצמו, אני נורא אוהב סיינס פיקשן, את המדריך לטרמפיסט לגלקסיה, אתם בטח מכירים, וזה היה השואב אבק בא מהמקום הזה, כאילו מהמקום ההזוי, והוא בכלל לא חשוב השואב אבק. הרעיון הוא שאנשים, אם תגיד להם שיאמינו בצנצנת, הם גם יאמינו בצנצנת, והם לא ישאלו שאלות בכלל. ואם יש ביקורת, אז זה על המחשבה, והעיקר שאנשים מאבדים כל הזמן באמת מה שקורה מסביבם, ולפעמים יש ספר מדהים שנקרא המון והכוח, של אליאס קנטי, והוא מדבר בדיוק בעצם על זה, על המפגש בין קבוצות גדולות, ומה שהן יכולות לגרום, וזה מאוד מפחיד, זה דבר שאולי אפילו מטיל אימה בדרך מסוימת. זה בא לידי ביטוי הרבה פעמים בשירים שלך, למשל במצעד האיוולת, או בכל מיני, נכון. או בכל מיני מקומות אחרים, ואני לא ידעתי, רק באיזשהו שלב קראתי שהיית חייל קרבי מלחמת יום הכיפורים. כן.
באיזו מידה החוויה הזאת השפיעה עליך? כי יש איזה משהו ששזור לאורך כל השנים, אנטי-מלחמתי, אנטי-גרעיני. אני כל הזמן רואה את העניין הזה של הנושא הגרעיני בכל מיני מקומות. אני אגיד לך מה, ביום כיפור אחד הדברים שחוויתי בתור נער, אני חושב, אני יודע, הייתי בן נול, אפילו לא בן 19, זה שפתאום מצאתי את עצמי יורי על אנשים שאני בכלל לא מכיר אותה, והם יורים עליי והם בכלל לא מכירים אותי, ואז אתה נהיה קצת פילוסוף, ואתה אומר, אוקיי, זה כמו שהיינו ילדים בשכונה, וזרקנו אבנים על החבר'ה מהשכונה השנייה, היו לנו מלחמות שכונה, ובמהות זה השאיר אותי די מרוקן, זה השאיר אותי די, אולי בגיל מוקדם מדי, די שואל שאלות לגבי מה, במה מדובר, אם כך אין תכלית לשום דבר, זה בעצם, זה מצב העניינים. זה שאתה צעיר הכל נראה הרבה יותר אפוקליפטי, היום אני נהייתי מרוכח משהו, כן, אבל בזמנו נראה לי שהיה אפשר לפוצץ את העולם במחי יד, זאת אומרת, זה הדבר הכי קל שאפשר לעשות אותו, שאתה נמצא בתוך זה, אתה אומר, וואלה, העולם עכשיו יכול להתפוצץ, זה לא משהו שהוא לא, הוא יכול לקרות, רק מישהו יעשה איזה פעולה אחרת והכל יקרה. וזה נמצא בשקיעתה של הזריחה באמת, ונמצא במצעד האיוולת, ו זה מתגלגל בעוד הרבה מקומות, כמו ירושים המון אמור. דרך אגב, פגשתי השבוע שחקנית ששיחקה בהצגה ירושים המון אמור, שביימה את ההצגה הזאת, לא בארץ. וכאילו, אתה... זה חשוב היה לי מאוד לשיר על הדברים האלה. אני מודה שאני הולך ומתרחק, יש דברים שיותר מעניינים אותי היום לכתוב עליהם, כמו נפשו של אדם וכאלה, זה נראה לי שם תמון הכל כנראה, אבל בעיקר... למה הדברים האלה תמונים שם? ברור, ברור, אבל זה מין כזה תהליך בכתיבה לדעתי, והכי קשה זה לחבר את זה למוזיקה, וחימוש ניגיגי, האמת היא עם חימוש ניגיגי שהוא גם מצחיק, זה בגלל זה אנחנו מחייכים שאנחנו עם חימוש ניגיגי, מפני שעוד פעם אני רואה בהכל משהו מאוד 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 מגוחך, אני לא רואה שום דבר רציני, וכל ההתנהלות בסופו, גם עם הפצצות וגם עם המלחמה והכל, יש משהו מאוד אידיוטי בסופו של דבר. זה כמו שמשחקים עם צעצועים, אתה יודע, יריות בכאילו כשאתה קטן. כן, כן, כן. ואז יש להם נשק אמיתי ביד. ברור, אני חושב שבגלל שהתמזל מזלנו ואנחנו חיים על פיסת אדמה לוחמת, ולהבדיל בפיסות אחרות שלא עושות את זה, אז כאילו זה גם נורא חשוב לי לשיר על הדברים האלה. כאילו, על מה אני יכול לשיר? אני לא יכול לשיר רק על הדברים הנחמדים והכי שגרתיים, וכבר עושים את זה בלאו הכי, הטלוויזיה עושה את זה. לא, אתה גם שר על עוד כל מיני דברים, סיפורים, כמו משלחת עבודה לחלל. זה גם על זה. זה גם על זה? אני חשבתי שזה מתקשר איכשהו לספייס אודיטי של דיוויד בוי. זה מתקשר לגמרי, בכלל שהסוף... חשבת על זה כשכתבת? כל הסוף שאול מספייס אודיטי במהות, איך שסיימנו את השיר, צודקת עוד פעם. עם הרעשים האלה, כן, הכל. אבל הסיפור הוא עוד פעם, אני כתבתי יער ישראלי וחזלש, כתבתי אותם פעם ראשונה באמת, רק על המקום הזה, מאיפה שאני מרגיש. כל מה שחוויתי בשנה האחרונה שכתבתי את זה. הכל נכתב בשנה אחת. כן. זה מדהים.